חמור שאתה רוצה את החמור הזה שיזוז, מה אתה תגיד לו? חמור, בבקשה תזוז. לא, מה, איך מזיזים את החמור? מוציא את המקל, טח, טח, חמור חמור טייב, זוז מכאן. ואז הוא זז. הוא אומר, אלה ישמעאל רק ככה מבינים. אתה תבוא תדבר איתם שלום, הם על המלחמה. אם אתה לא תראה את הכוח שלך שאתה חזק, בחיים לא יהיה שלום. אין שלום אלא רק על ידי מלחמה. ככה אמר לו הבן איש חי. ככה זה ישמעאל. עם המקל, טח, טח. כותב הפסיקתא, מה זה פרא אדם? שהכל בוזזים ממון והוא בוזז נפשות. לכן הוא פרא אדם, פראי, כמו חיית טרף שרק רוצה לטרוף את האויב שלה. איך נהיה לנו שלום ממצרים? רק על ידי מלחמה. אם לא היינו מנצחים את מצרים ומחזירים להם את המדבר, הם לא היו עושים איתך שלום. אז ממה בא השלום? איך נהיה שלום עם ירדן? איך נהיה שלום? כל השלום שהיה לנו בעולם זה רק על ידי מלחמות, כי זה מבין רק ככה.